טופס 31. תודה רבה, מצוין. רונה. כן? תאספי את הדברים שלך, בבקשה. מה קרה? לא קרה כלום, קיבלת צבא חדשה. מה? למה? אני פה בקושי חודשיים. ככה זה בצבא. צריך למלא תקן באפסנאות, את עוברת לשם. אני עברתי קורס פקמציות, מה פתאום אפסנאות? זה לא תוכנית כבקשתך פה, תעברי לאן שצריך. את צריכה עזרה עם הדברים שלך או שאת מסתדרת? אני מסתדרת.